קצצת ותות, האם שומעים? בואו הנה, בואו הנה! כן, מר שבשבת? חדשות טובות, זיהום האוויר ירד! ו... רגע, משהו קרה, משהו... מסתבר שמישהו בשכונה שלנו גורם לבזבוז של המון חשמל ומזהם את האוויר. אם מישהו משתמש בהמון חשמל, זה אומר שהוא מזהם את האוויר? כדי לייצר חשמל צריך לשרוף פחם או גז בתחנת הכוח שפולטת עשן דרך הארובות. גם מכוניות פולטות עשן. צאו החוצה וראו בעצמכם. אני ממשיך בחקירה. בוקר עולה שמש, ויורדת לחיי עד החיים.